וגם כשהם מעבירים את המסר, כמה הם חושבים על הטוב של הבן אדם השני וכמה הם חושבים על מה שאני רוצה להגיד עכשיו. אתם מבינים את ההבדל? נגיד, אני אתן לכם דוגמה. נגיד שהילד שלי אה, עושה איזושהי טעות במשהו, ואני בא ואני מחנך אותו עכשיו, ואני מסביר לו כמה אני עושה את זה באחוזים מזה שאני מסתכל עליו ואני באמת רוצה לעזור לו, באמת אכפת לי ממנו, והוא טעה במשהו מסוים, הוא התנהג בצורה לא בסדר ואני רוצה לעזור לו. לשפר את החיים שלו, וכמה זה מתוך מקום שאני פשוט פורק את הכעסים שלי, את התסכול שלי, את הזה, כמו שאשתי תמיד הייתה צוחקת עליי שאני הייתי אומר לילדים פעמים, אבל למה עשית את זה? זאת אומרת, מה זה למה עשית את זה? כי <laughs> כי הוא פחד, כי זה, מה זה למה עשית את זה? מה אתה מצפה שילד בן חמש יגיד לך עכשיו? אבל זה מתוך מקום שהוא לא מודע, כן? מתוך... אז כמה, כמה אנחנו אה, אומרים את הדברים באמת בשביל להטיב לבן אדם שני את החיים, וכמה... גם אם אנחנו אומרים למישהו משהו כבר, זה סתם בשביל לפרוק את הכעסים שלנו. כן, אז זו נקודה התבוננות, כי <laughs> אנחנו לא חייבים לענות, בדרך כלל המצב שלנו לא תמיד מזהיר בזה, אז... זה, אבל זה דבר שאנחנו יכולים לשים לב אליו, והחדשות הטובות הן, ככל שנשם לב אל, אל, אל הדבר הזה, זה משתנה לטובה. בסוגריים, עם כוכבית קטנה, גם אם אנחנו שמים לב לזה, עדיין יהיו טריגרים, זאת אומרת, דברים שמקפיצים אותנו, שלא נהיה מוכנים לזה. וזה כן, וזה כן, באותו יום שאתם רצים לפגישה חשובה ונכנסתם לאוטו ובטעות הבן או בת זוג שלכם לקחו אחרת מהמפתח והלכו לישון איתו בבית של ההורים שלהם, לא יודע מה קרה וזה, ובאותו רגע זה, אז יכול להיפלט לכם כל מיני משפטים, מילים, הרגשות וכדומה שלא תכננתם. אני לא מדבר על זה כרגע, זה קודם כל על היום-יום. איך אני מתחיל להכניס כוונה ליום-יום שלי? מתחיל להכניס דיבור טוב לתוך היום-יום שלי.